אנחנו באלתא מפתחים מקאמים ועוקבים, טרקרים, שלמעשה עוקבים אחר המטרה. מאחר ויש מספר רב של סוגי מקאמים, אז לכל מקאם למעשה יש טרקר שהוא מיוחד עבורו. המגמה עכשיו היא לעבור לטרקר גנרי ולפתח, לממש טרקר שהוא יכיל את כל המשפחות של הטרקרים, ובעזרת שינויים קלים נוכל להגיע לביצועים מהירים ולפיתוח מהיר של המוצר. אז המוצר היום, אם נגדיר את זה בצורה כזאת, הפיתוח הראשוני, השימוש הראשוני במטלאב קודר נעשה על מקם בודד. בשימוש של המטלאב קודר הגענו הוכחנו יכולת בהובלת, בהכנסת הטכנולוגיה למימושים מתקדמים יותר. מאחר והתחלנו במודול מסוים של הטרקר, היום אנחנו עוברים לטרקר השלם וטרקר גנרי שיכיל את שאר הטרקרים. המטלאב קודר הוכח כיעיל בעבודת ריל טיים, כשהאינטגרציה, זמן האינטגרציה וזמן המימוש הוא היה מהיר מאוד, הרבה מעבר לתהליכים המסורתיים. עם השימוש במטלאב קודר אני מעריך שנחסכה, שבוצעה עבודה ברבע מהזמן. אני בטוח שמוצרים הבאים העתידיים באלתא יפותחו על ידי מטלאב קודר, ויותר מזה, אני מאוד מאמין בתהליך הזה שסיסטמטיקס מובילים, של פיתוח מהיר מקוד ברמה בהיי לבל לכיוון הסיסטם, שהוא המוטו שלי. אם יש משהו, אם יש כלי שיכול לעשות את העבודה בצורה אוטומטית, אני לא צריך בן אדם באמצע התהליך.